בבית הזה שאנחנו עומדים עליו לא יצא מחר. אין זכר למשהו כאן בבית הזה. ואתה יכול לראות, אתה יכול לראות את הריהוט, איך? צלם שם הריהוט, תראה את הריהוט שם. תראה את הריהוט, איך? ריהוט יקר. הילדים מזורקים ברחוב, יושבים באוהלים, תראו את האוהלים כאן, תראו את ההריסות, 7 בתים נהרסו, כאילו הפגזה. היינו בבית ספר, ואמא ואבא לא היו בבית, הם דפקו את הדלת, ולא רואים אחד בבית, הרסו לנו את הבית. والكتاب وال كله هدوا عليه. هسه احنا بطلنا نروح على المدارس لانه فيش عندنا لا كتب ولا شنطه ولا شيء. مصات مشو من بفنين؟ مصات مشو؟ لا. ما مصات. هم لو نتنوا لنا شنكنس ونكاح مشو نحن رتسيم. كل قسم على راس لي بزركوتي جنب مايم مين اني ميتو اليوم اني خلا يوم ببيت حليم بيوم باباي مين زركو تخب مايم سوترين سوترين انت يودا بايم من 50 ركع عنايم سلاي شددين شددين الدعاء لي كان تي انتفاضه ثلاثيه אבל ايتي انتفاضه كشه מאוד מאוד ومي شي اشم بالانتفاضه الزود الشلتون العبري שבע בתים הרוסים, שבע אחים, אפילו לא השאירו אח אחד שיתמוך באח שלו. אין, לא השאירו, לא נתנו להם את הסיכוי הזה אפילו. אני לא יודעת, אולי יש להם איזה תוכנית, יש להם איזה מתנחלים להביא לכאן. כמה שפחות ערבים, זה כבר, זה לא סוד. כולם יודעים את זה. כמה שפחות ערבים בערים האלה. אין הרבה אנשים כאילו ש... מזדהים איתנו. אין הרבה אנשים. אני מקווה שיזדהו איתנו. אנחנו בסופו של דבר, אנחנו בני אדם.